במרץ 2020, וירוס קורונה מתפשט בכל רחבי העולם. מספר החולים עולה בקצב אקספוננציאלי, ובישראל מוכרז מצב חירום. בתוך אי הוודאות, עולה החשש כי מערכת הבריאות תוצף בעשרות אלפי חולים ותקרוס. בהנחיית משרד הבריאות, המוני חולים נאלצים להישאר בבית, ורבים מהם נותרים ללא טיפול תומך. משפחות החולים פונות בהמוניהן ליד שרה ומרוקנות את המחסנים ממיטות, מערכות רפואיות תומכות וציוד נשימתי. מבצע חמצן בבית של יד שרה יוצא לדרך. בתוך 24 שעות עולה לאוויר קמפיין גיוס המונים ועם ישראל מתגייס בהמוניו. 24 אלף ישראלים תורמים בתוך זמן קצר 13 מיליון שקלים. במקביל, יוצאים הקניינים של יד שרה לסרוק את השוק העולמי ומוצאים ציוד מתאים בגרמניה, אוסטרליה, ארצות הברית וסין, אך מרבית מדינות העולם מטילות אמברגו. אנשי יד שרה מפעילים קשרים בסין ורוקמים עסקה דחופה להבאת 10 טונות ציוד. במקביל, מגייסת יד שרה את אל על שמכשירה מטוס 787 ומנירה אותו ממטוס נוסעים למטוס מטען. בתוך יממה אחת בלבד, המטוס כבר חוזר ארצה, נפרק ונשלח לסניפים. ובתוך 8 שעות, הציוד מוכן לחלוקה. 5,000 מחוללי חמצן, 220 מכונות הנשמה, 10,000 בלוני חמצן ו-20,000 ערכות מיגון. ובעוד בזו אחר זו מגיחות אל שמי ישראל שתי טיסות נוספות מהמזרח, הרי שבחזית הים, ממערב, שייטת חיל הים והקומנדו הימי מתגייסים גם הם וממלאים את בלוני החמצן של יד שרה שנשלחים אל 116 הסניפים ומשם אל החולים השוהים בבית. המבצע מוכתר בהצלחה. בתוך זמן קצר מצליחה יד שרה לעזור ל-2,700 ישראלים להימנע מאשפוז מיותר ומסוכן ולספק למערכת הבריאות הישראלית את החמצן החיוני שימנע את קריסתה. בואו, היו שותפים. התנדבו באחד הסניפים או תרמו ככל יכולתכם כדי לאפשר לנו, ביד שרה, להמשיך לתת את הנשימה, מתוך הבנה שבכל הנוגע לאשפוז בית, גם בשגרה וגם בימי משבר, יד שרה, החמצן של המדינה.